היי שלום לכם, כאן יאיר בר לב. המידע שאני עומד להציג לכם בדקות הקרובות יכול לשנות לכם את כל מציאות החיים. אני מזמין אתכם להקשיב לו בתשומת לב רבה, להקשיב לפעמים צריך עוד פעם ועוד פעם, אני הולך לחוץ על כל החומר במהירות, אבל לפני כן בואו נספר לכם קצת עליי. שמי יאיר בר לב, אני בן 52, אני אבא לחמישה ילדים, וב-20 שנה האחרונות אני עוסק באימון, גם אימון אישי וגם אימון עסקי. אני מעביר סדנאות מקבוצות קטנות ועד קבוצות ענק בארץ ובעולם. אני עובד עם הרבה מאוד אנשים ומסייע להם לייצר פריצות דרך והצלחות בתוך החיים שלהם. התעשייה הזאת שאני עומד לדבר עליה, הרעיון הזה, הקונספט הזה, שינה את חיי ללא הכר. זה היה לפני בערך 14 שנה, אז עוד הייתי מאמן צעיר בתחילת דרכי, כשפגשתי את תעשיית השיווק הרשתי, התעשייה הזאת פתחה בפני הזדמנויות ואפשרויות, הקמתי בזכותה עסקים גדולים בכל העולם, יצרתי, הרווחתי הרבה מאוד כסף, הגעתי והשפעתי על הרבה מאוד אנשים בארץ ובעולם, ובעצם יצרתי תוצאות מטורפות. מה שאתם רואים כאן בתמונה למטה זה רגע היסטורי, איזשהו רגע סי בחיי, זה היה למיטב זיכרוני, אני חושב משהו כמו ספטמבר או אוקטובר 2008, כאן אני עומד על הבמה יחד עם הטופ לידרים בתעשייה הזאת בארצות הברית ומרוסיה ומדרום אמריקה, ובאותו חודש הרווחתי בחודש, תקשיבו טוב, 73,000 דולר. מספר דמיוני להרוויח בשנה, בוודאי להרוויח בחודש. כן, זה לא הייתה הכנסה ממוצעת שלי, הכנסה ממוצעת שלי באותה תקופה הייתה בערך 30-40 אלף דולר בחודש, אבל עדיין מדובר בסכומי עתק דמיוניים, השפעתי על חיים של הרבה מאוד אנשים, הרווחתי הרבה מאוד כסף, וחייתי את החיים שלי באיזושהי חירות, גם אישית וגם מקצועית. מצאתי את עצמי בשנים האחרונות מחפש את הבית שלי בתעשיית השיווק הרשתי. מכל מיני סיבות, מצאתי את עצמי מחפש את הבית הבא, ואפילו ניסיתי להקים חברה בעצמי, יחד עם חברים, שותפים, שלא צלחה לצערי, ועדיין התהליך הזה, תהליך של החיפוש, לא נעצר. המשכתי לחפש את הבית הבא שלי, ואז פגשתי את זיג'ה. והסיבה שבחרתי זיג'ה, מעל הכל, זה כי אני מאמין שהחברה הזאת יכולה לספק לנו ערך בהרבה מאוד תחומים. א', יכולה להגיע לחיים של הרבה מאוד אנשים בארץ ובעולם. ב', היא מבוססת כל כולה על טכנולוגיה, כלומר, אם פעם בעבר בשיווק רשתי הייתי צריך להכין רשימות 100 ולהתקשר לאנשים ולשכנע אותם ולשבת איתם, ולעשות להם מצגות, והייתי צריך להסתובב בארץ, ולעשות מצגות מבית לבית, ולשרוף הרבה מאוד זמן ודלק ואנרגיה, וגם לטוס בעולם. היום הסיפור הזה השתנה לגמרי. הכל מבוסס על טכנולוגיה, על רשתות חברתיות, איך זה עובד, בעוד רגע אני אראה לכם. דבר נוסף, המוצרים של זיג'ה. מוצרים מצוינים שמשפיעים על איכות החיים שלנו ועל הבריאות שלנו. יותר מזה, יש כאן חברה שאני מאמין שתחזיק לא 5 שנים, אלא יכולה להחזיק 50 שנה, ואולי 100 שנה, ואולי להישאר לנכס לילדינו ולדורות שאחרינו. כן, יש פה הזדמנות של פעם בחיים, יש פה קבוצה מדהימה, גם החבר'ה הישראלים שמובילים את הדבר הזה, ויותר מזה, גם החבר'ה בעולם שמובילים את הדבר הזה, מדובר בקבוצה של שחקני על מהתעשייה, ולכן בעיניי זה הזדמנות של פעם בחיים. זה, הכוכבים הסתדרו, והנה נפתחה הזדמנות, וזה הזמן להיכנס פנימה. תקשיבו טוב, תקשיבו בעיניים פקוחות, בלב פתוח, באוזניים פתוחות, תקשיבו למצגת, למידע הזה שיכול לשנות לכם את החיים. אני הולך לרוץ עליו בשיא המהירות כדי לאפשר לאלה שקולטים מהר להבין את זה, ואני גם הולך, תוכלו אלה מכם שתבחרו, אתם יכולים לראות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתם מוזמנים לרשום שאלות, אתם יכולים לפנות אליי בפרטי, בוואטסאפ, ב-SMS, במסנג'ר, או להתקשר אליי ולשאול אותי שאלות, ואני אשמח לענות לכם. כן, אני מאמין שיש פה כאן הזדמנות שיכולה לשנות חיים שלמים. אז בואו נתחיל מההתחלה. אגב, פה מה שאתם רואים זה אני על הבמה, זה מי שאני, אתם רואים, כולם מסתכלים על הקהל ואחד על השני, ואני מצלם את הקהל, זה חלק ממי שאני, ממי שהאישיות שלי. מעניין אותי מאוד לראות בני אדם, איך הם נראים, איך הם מרגישים, זה החלק מהמתנה שאני לבד. אז בואו ניכנס לתוך זיג'ה. זיג'ה, אנחנו הולכים לדבר איתכם, אני הולך לדבר איתכם על שלושה דברים. אחד, אני הולך לדבר על העולם של ההתפתחות האישית, שתיים, אני הולך לדבר על העולם של הבריאות ואיכות חיים, והדבר השלישי על המושג הזה שנקרא עצמאות כלכלית. אני הולך לעבור איתכם על כל אחד ואחד מהם, ואני הולך להתחיל איתכם דווקא מהדבר הזה שנקרא בריאות. כן, מה לעשות, בריאות זה הדבר אולי הכי חשוב בחיים של כולנו, לא אולי, זה הדבר הכי חשוב בחיים של כולנו, כי כשאין בריאות אין כלום. ועדיין, אם תסתכלו על זה, המציאות הבריאותית, שבתוכה אנחנו חיים היא נוראית. רוב האוכל שאנחנו אוכלים הוא אוכל תעשייתי, הוא מגיע אלינו מבתי החרושת, אנחנו קונים אותו מהמדפים בסופרמרקט,
אוכל משומר, אוכל שמכיל מעט מאוד ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, ואותם חומרים חיוניים שהגוף שלנו צריך, התוצאה של זה היא קטסטרופה. הרבה מאוד אנשים סובלים ממחסור בויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, פגיעה במערכת החיסונית, חולשה, עייפות כללית, אכילת יתר שבאה לידי ביטוי בסופו של דבר בהרבה מאוד בהשמנה, במשקל עודף, עייפות, חולשה, כל זה תוצאה של תזונה לקויה. מה הפתרון שזיג'ה מביאה במגרש הזה של בריאות? הצמח שעליו מבוססים המוצרים של זיג'ה נקרא מורינגה אוליפלורה. מורינגה אוליפלורה או בעברית מורינגה מחונפת. המחונפת זה בגלל שהעלים של המורינגה נראים כמו שני כנפיים בפוץ של פרפר, אבל הגדולה של הצמח הזה היא לאו דווקא במראה שלו, אלא באיכות של החומרים שממנו הוא עשוי. מסתבר שהעלים של המורינגה מחונפת, וגם הפרי שלה, הפרי נראה כמו, תסתכלו על זה, נראה כמו שועית ארוכה כזאת, העלים והפרי מכילים כמות אדירה, בלתי נתפסת, של ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, חומצות אמידו, כלומר, קוראים לזה סופר פוד, מזון על. זה מכיל את כל המרכיבים שהגוף שלנו צריך. זה מדהים, כי אז אפשר לחיות, תקשיבו טוב, זה מדהים, זה קשה להאמין, אבל אפשר לחיות על מרינגה מחונפת בלבד. כל מה שהגוף שלנו צריך ברמת הוויטמינים, המינרלים, האנטי-אוקסידנטים, חומצות האמינו, חלבונים, הכל נמצא ובכמויות מטורפות בתוך הדבר הזה. אני אתן לכם כמה דוגמאות. יש למעלה מ-92 סוגים של מינרלים שונים בתוך המורינגה. קלציום וברזל ומגנזיום ומלא, 92 מינרלים, המינרלים חיוניים לבנייה של הגוף שלנו. יש גם למעלה מ-46 סוגים של אנטי-אוקסידנטים. אנטי-אוקסידנטים זה המחלה של המאה ה-20, או הבעיה, הרדיקלים החופשיים הם המחלה של המאה ה-20. מה זה אומר? הגוף שלנו מותקף כל הזמן מרדיקלים חופשיים, בין אם זה מהזיהום אוויר, מהטלפונים הסלולריים, מהשמש, מהקרינה של השמש, מהמנורות בבית, מהמחשב, מהטלפון, מכל מקום. אנחנו מותקפים מרדיקלים חופשיים, הרדיקלים החופשיים גורמים למוות מוקדם יותר של התאים, לקריסה של התאים, לפגיעה במערכת החיסונית, עייפות כללית של הגוף שלנו, חולשה ועייפות כללית, וגם פגיעה במערכת החיסונית, מה שגורם לגוף שלנו להיות יותר חולה ויותר מחלות. האנטי-אוקסידנטים זה למעשה הפתרון לרדיקלים החופשיים, הם נוגדי חמצון. אני לא אכנס להסבר, אנחנו עושים את זה ברמה הביוכימית, אבל המוצר הזה של המורינגה המחונפת מכילה בתוכה למעלה מ-46 סוגים, למעשה מגוון ענק, אולי כל המגוון של האנטי-אוקסידנטים שידועים לאדם, ובעצם מגן עלינו מפני אותה התקפה של רדיקלים חופשיים. לא רק זה, בתוך המורינגה יש חומרים שהם אנטי-דלקתיים, כלומר הם לא מאפשרים לחיידקים להתרבות בתוך הגוף שלנו. הם מכיל חומצות אמינו, חומצות אמינו זה אותן חומצות חיוניות שמאפשרות לגוף שלנו לצמוח, לגדול, לפתח שרירים ולתפקד, לתפקד באופן בריא ואנרגטי. אני אתן לכם כמה דוגמאות, מכיל ברזל, תקשיבו טוב, יותר פי 3 יותר משקדים. זה מכיל קלציום, קלציום בכמות אדירה פי 4 יותר מאשר בחלב. זה מכיל פרוטאינים, פרוטאין פי 4 פרוטאינים מאשר ביצים. זה מכיל ויטמין A, פי 4 ויטמין A יותר מאשר בגזר. זה מכיל ויטמין C, פי 7 יותר מאשר בתפוזים. אנחנו אוכלים בתפוזים, אנחנו חולים עכשיו חורף, שפעות, עניינים. אומרים לנו לקחת ויטמין C, בתפוזים בפרי הדר יש ויטמין C. תקשיבו, פי 7 מתפוזים. זה מכיל ויטמין E, פי 3 יותר. הרבה מאוד ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, חומצות אמינו, למעשה כל מה שהגוף שלנו צריך. הם קוראים לזה The Tree of Miracle of Life, כלומר עץ נס החיים. מדהים. מרינגה מחונפת, זה המוצר, הצמח שעליה בעצם מתבססת כל הפרויקט המדהים הזה שנקרא זיג'ה. המידע על המורינגה התגלה באיזשהו מחקר שעשתה בכלל רשת דיסקאברי האמריקאית, על זה יש כמה סוגים של מורינגה בעולם, ופשוט בסרט הזה, בווידאו הזה מספרים, החוקרים מספרים על זה שבמרגלות ההימלאיה, לבצפון הודו גדל צמח שמכיל למעשה את כל מה שהגוף שלנו צריך. הבעלים של החברה, מיסטר קיין, היה באותו בין התקופה אדם מאוד מאוד עשיר, איש עם הרבה מאוד כסף, הוא עדיין אדם עם הרבה מאוד כסף, הוא פיתח כל מיני טכנולוגיות לפיתוח של קפסולות, של תרופות, כדורים, תוספי תזונה, והאיש הזה שומע את הווידאו הזה של דיסקאברי ומחליט לעשות מעשה, הם מתחילים לגדל שדות ענקיים ומשטחים ענקיים של מורינגה אוליפלורה,
בצפון הודו, הם נותנים פרנסה לחקלאים העניים שחיים באותו אזור, מתחילים לחקור את הצמח הזה, את הפרי הזה, ובמשך ה-12 שנה האחרונות מפתחים טכנולוגיות איך לקטוף את הצמח הזה, לייבש אותו ולהניב ממנו מוצרים שמשפיעים לטובה ועל הבריאות שלנו, ועדיין שומרים על האיכות של הצמח הטרי, כאילו הכי טרי שיש. לאלו מכם שרוצים לחפור יותר לעומק על המוצר, אני בשמחה אשלח לכם וידאוים שמתארים לעומק את המוצר, כולל הוידאו הזה של דיסקאברי, ועוד סדרה של וידאוים, חלקם שכן קשורים לזיג'ה וחלקם שלא קשורים לזיג'ה, שמתארים כמה מורינגה מחונפת, מורינגה אוליפלורה, כמה היא עוצמתית. אגב, לא צריך אותי בשביל זה, תכתבו ביוטיוב מורינגה אוליפלורה, כמו שמופיע כאן בשקופית הזאת למעלה, ותראו כמה תוכן, כמה אינפורמציה, כמה ידע יש על המוצר הזה. מתוך הצמח הזה, זיג'ה יצרה סדרה של ארבעה סדרות של מוצרים. ליין אחד זה תוספת תזונה. תוספת תזונה זה אותם ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, זה מגיע בצורה של כדורים או בצורה של שייקים כאלה, אבקות טעימות, מערבבים אותם במים, שותים ובעצם מקבלים את אותה תחושה של אנרגיה. הליין השני זה מוצרי סקינקר. סקינקר זה כל הנושא של טיפוח האור. מדובר האור שלנו זה האיבר הכי גדול בגוף שלנו, הוא סופג את הוויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, מעצם המריחה על האור, הוא סופג אותם פנימה לתוך הגוף, ובעצם משפיעים באופן כזה על כל הבריאות שלנו. המליין הנוסף זה מוצרי הרזיה, כל הנושא של בקרת משקל והרזיה וטיפוח הגוף, ליין שלם של מוצרים, והליין האחרון זה בעצם שמנים ארומטיים, שמנים אתרים, שנכנסים הישר לתוך מערכת העצבים שלנו, ומשפיעים עלינו ועושים אותנו הרבה יותר שמחים, רגועים, בטוחים, חוויה של עוצמה, חוויה של חיות, חוויה של חיוניות. ארבעה קבוצות מוצרים, כל אחת מהן מדהימה בפני עצמה. תוספי תזונה, מוצרי טיפוח האור, בקרת משקל, שמנים ארומטיים. כן, אפשר לדבר על המוצרים האלה עוד הרבה, אני רוצה לעבור איתכם אל הנושא הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו, זה הנושא של עצמאות כלכלית. למה אני רוצה לדבר איתכם על עצמאות כלכלית? שימו לב, מה לעשות, אולי המחלה הכי גדולה במאה ה-20 זה חסרון כיס. למה זה חסרון כיס? אנחנו לא מרוויחים מספיק כדי לחיות ברמת החיים, באיכות החיים שאנחנו רוצים וראויים לה, ולכן אנחנו מוצאים את עצמנו, מרבית בני אדם, עובדים מסביב לשעון, רק כדי להחזיק את הראש מעל המים. עובדים ועובדים ועובדים ועובדים, מחפשים עבודות או מקימים עסקים קטנים. אם אנחנו חיפשנו עבודה, אנחנו למעשה תלויים באותו בוס או באותה הנהלה, ואם תסתכלו על זה טוב, אתם תראו שחברות ענק במדינת ישראל נסגרות, מקומות עבודה, שכירים הולכים ונעלמים. אם אנחנו מקימים עסק עצמאי, זה נחמד, אבל הסיכוי להיכשל גם הוא מאוד מאוד גבוה. למעלה מ-90% מהעסקים נסגרים בשלוש, ארבע, חמש שנים הראשונות הם נסגרים, ההפסדים הם מאוד מאוד גדולים, אבל הכי משונה זה שאם זה מצליח, בני אדם מוצאים את עצמם עבד של העסק. אם הקמתי איזשהו עסק, אני בעצמי קואוץ' מאמן, הקמתי עסק לקואוצ'ינג, או לא משנה אם אני עורך דין או קוסמטיקאי. הקמתי עסק, אם נכשלתי, הפסדתי, ואם הצלחתי, הפכתי להיות עבד של העסק. אנחנו מדברים פה על עצמאות כלכלית, על היכולת להרוויח הרבה מאוד כסף בלי לצאת מהבית, לשבת מול המחשב כמה שעות כל יום ולהרוויח הרבה מאוד כסף ולבנות מנגנון שמייצר לנו הכנסה פסיבית, כלומר הכנסה שממשיכה להניב לנו הכנסה, מכונה שממשיכה להניב לנו הכנסה בלי שאנחנו עושים כלום. איך זה עובד? אנחנו נכנס לתוך זה בדיוק עכשיו. לשיטה או לקונספט קוראים שיווק רשתי. כן, אני יודע, הרבה מאוד אנשים לפעמים בטעות קוראים לדבר הזה פירמידה. כן, היו בארץ פעם פירמידות. ההבדל בין פירמידה לשיווק רשתי הוא מאוד פשוט, בפירמידה אין מוצר. בשיווק רשתי יש מלאי מוצרים מדהים, יפהפה, מוצלח, ובוודאי כשהמוצרים הם איכותיים, אז כל מה שיש פה זה שיווק. מה זה אומר? שיווק רשתי בעצם הרעיון שלו זה רשת צרכנים מפיצים שמתרחבת בהתמדה. כלומר, אני מספר על זה לחברים, מי שמעוניין קונה, לא ממני, ישירות מהחברה, ואני מתוגמל. אם הם סיפרו לחבר שלהם וגם הוא קנה ישירות מהחברה, גם על זה אני מתוגמל, ובאופן כזה הרשת הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, הולכת וגדלה. הדבר הזה בעצם אנשים קולים ישירות מהחברה, והחברה מקצה סדר גודל של 60% מההכנסות של החברה כדי להחזיר את זה למפיצים. מה שמאפשר לנו להרוויח הרבה מאוד כסף כבר מההתחלה, ויותר מזה, אחרי שהרשת הולכת וגדלה והיא כבר רשת גדולה, היא ממשיכה להניב לנו הכנסות, גם בלי שנעשה כלום, הרבה מאוד שנים קדימה. מאיפה מגיע הכסף? במקום לשלם אותו לרשתות שיווק. בסדר, עולם השיווק הרגיל, אנחנו היינו שמים מוצר כזה, נגיד בפארמים, ו...
אבל לפעמים הם צריכים להרוויח, ויש להם הוצאות, שכירות, עובדים, צוות, קופאיות, ארנונה, והם בעצמם צריכים להרוויח משהו, וגם מעבר לזה צריך להשקיע הרבה מאוד כסף בפרסום, יחסי ציבור, שלטי חוצות, רדיו, טלוויזיה, עיתונות, כדי לגרום לאנשים לבוא, לקנות מוצר, בטח אם זה מוצר חדש, לקנות אותו מהמעדפים. במקום להשקיע את הכסף במנגנון הזה, החברה מחזירה את 60% מההכנסות שלה למפיצים. מה היתרונות שלנו עבורנו עבור המפיצים? אני מפיץ בחברה בדיוק כמוכם. אחד, מדובר בשוק צרכנים שהוא בלתי מוגבל. מה זה בלתי מוגבל? תסתכלו על זה, העולם על פני הכוכב חיים למעלה מ-8 מיליארד בני אדם, למעלה מ-2 מיליארד בני אדם בעולם היום מחוברים לאינטרנט. ולמעשה זה השוק שעליו אנחנו עובדים. אנחנו עובדים הכל דרך האינטרנט, הכל דרך הרשתות. אני תכף אספר לכם איך זה עובד, אנחנו עובדים במולטי שפות, וכל מה שצריך לעשות זה לשבת בבית, לעשות את מה שנדרש לעשות, מה שנלמד אתכם לעשות, ובעצם לבנות לעצמכם עסק מניב שהולך ומתפתח. אז שוק הצרכנים שלנו בלתי מוגבל, ולכן הוא מייצר לנו אפשרות להכנסה שהיא בלתי מוגבלת. אפשר להרוויח בתעשייה הזאת עשרות ואפילו מאות אלפי דולרים בחודש. זה בעיניי מדהים, אני לא מכיר עוד תחום שאפשר להגיע להיקפים האלה ולמספרים האלה, בטח לא ברמה כזאת של השקעה, או אם אין לנו איזה ידע מסוים או איזה כישרון מסוים. כל אדם שמוכן להשקיע את הזמן ואת האנרגיה ואת הפוקוס, מוכן קצת ללמוד ולהשקיע את השעתיים שלוש ביום על האינטרנט, יכול להרוויח סכומים הרבה מעבר לדמיון, בלי שבכלל צריך לצאת מהבית. הדבר השלישי זה מערכת תמיכה והדרכה ענקית עולמית, שמאפשרת לכם לשבת בעצם בבית וללמוד את השיטה. יש לכם אותי שאני מאמן מאוד מאוד ותיק, יש את האפליין שלי שצרפה אותי, אישה מדהימה בשם ויקטורין, אחת מהתותחיות בתעשייה, אנחנו מחויבים להצלחה שלכם כאן בישראל, יש איתנו עוד צוות מקצוען של אנשים מהשורה הראשונה, מאמנים מובילים, חלקכם אולי מכירים את אביגיל חיות ואת רוזלי החפץ ובני בנדור, ויש לנו קבוצה מדהימה של לידרים ומאמנים תותחים בתחום, אבל זה לא עוד כלום. כי יש לנו צוות בעולם, מקצוענים מהשורה הראשונה, אנשים שבעצם בנו את הסיסטם הזה ובנו את הטכנולוגיה שמאפשרת לנו היום בלי לצאת מהבית, לשבת, לקבל פניות, לקבל שיחות טלפון ובעצם לבנות את הרשת שלנו הכל, שעתיים שלוש על המחשב בבית. היתרון השלישי זה, או הרביעי למעשה, זה שזה מאפשר לנו לבנות מנגנון שמייצר לנו הכנסה פסיבית לאורך שנים. כלומר, זה, מה זה הכנסה פסיבית? חשוב להגיד, כן, בחודשים, אולי אפילו בשנים הראשונות צריך לעבוד. אבל נניח שעבדנו שנה, שנתיים, וקראנו את עצמנו, מה זה קראנו את עצמנו? נתנו כל יום שעתיים, שלוש שעות כל יום, על האינטרנט, עשינו מה שצריך לעשות, והרשת שלנו גדלה וגדלה וגדלה, יום אחד אפשר להוריד את הרגל מהגז, וליהנות מהכנסה ענקית שממשיכה לגדול, ממשיכה להגיע כל עוד החברה קיימת וחיה. מדהים. איך זה עובד? אני הולך להיכנס לכם אל תוך תוכנית התגמול של סיג'ה, אני הולך לרוץ על זה במהירות, אם משהו לא ברור לכם, פשוט תראו אותו עוד פעם ועוד פעם, עד שהתמונה תהיה בהירה, ואם עדיין לא הבנתם, תרימו טלפון, אני אשמח להסביר לכם. אז הצעד הראשון, כמו כל דבר בחיים, זה להיכנס פנימה. הרבה פעמים בני אדם יושבים ביציע של המגרש ומצפים להבקיע גולים, אי אפשר להבקיע גולים בתוך המגרש, אלא אם כן נכנסתם למגרש, ולכן צריך להיכנס למגרש. מה זה אומר להיכנס למגרש? בזיג'ה, כשאתם באים להיכנס לתוך המערכת, השאלה הראשונה שהמערכת שואלת אתכם, זה אם אתם לקוח או מפיץ. ההבדל היחיד בין לקוח למפיץ הוא מאוד פשוט, לקוח קונה מוצרים ומקבל מוצרים איכותיים ומשלם עליהם כסף, מפיץ גם קונה מוצרים ומקבל מוצרים איכותיים, אבל מפיץ גם יכול להרוויח כסף. אז אני מניח שאתם רוצים גם להרוויח כסף, ולכן הדבר הראשון זה הצטרפו כמפיץ. איך מצטרפים כמפיצים? יש שתי חבילות הצטרפות, חבילה אחת נקראת מפיץ גולד. מפיץ גולד זה ערכה שהשווי שלה בנקודות, תכף תבינו מה זה נקודות, אני יודע לאלה שזה זר להם לחלוטין, לא מבינים מה קשור נקודות, אבל תזכרו לרגע, השווי שלה בנקודות הוא 500 נקודות, המחיר שלה הוא 720 דולר. הערכה השנייה נקראת דיימונד, השווי שלה בנקודות הוא 1000 נקודות, והמחיר שלה הוא 520 דולר. תקשיבו, אני מציג לכם את שתי האפשרויות, למרות שאני יכול להגיד לכם, אם אתם הולכים לעשות את העסק הזה ברצינות, ואני, כל דבר שאני עושה בחיים, אני עושה או ברצינות או לא עושה בכלל. אז אם אתם הולכים לעשות את העסק הזה ברצינות, כנסו כדיימון, שימו את הכסף, זה יוצא בישראל בערך 6,000 שקל, זה מצד אחד הרבה מאוד כסף, מצד שני, תקשיבו, זה כלום. להקים עסק ענק, בינלאומי, מניב, בהשקעה של 6,000 שקל, אני לא מכיר עוד אופציה שאפשר לעשות דבר כזה. מעבר לזה, על מנת להיות זכאים לעמלות, הם צריכים לעשות קנייה חודשית קבועה. הקנייה החודשית, למעשה אתם קונים מוצרים, אגב, גם בחבילות ההצטרפות, כמובן, אתם מקבלים מוצרים בהתאם לשווי של הכסף ששילמתם.
אחר כך כל חודש, החל מהחודש הבא, נניח שצרפתם עכשיו זה דצמבר, אז מינואר אתם כל חודש צריכים לקנות ערכה, הערכה המינימלית היא 40 נקודות, כלומר 60 דולר, הערכה הגדולה יותר 75 נקודות, שזה 120 דולר, גם כאן אני מציע לכם ללכת בגדול, עוד רגע תבינו מה היתרון של, או היתרונות של ללכת בגדול. על המחיר הזה מתווסף עלות של משלוח ומתווסף מיסים, מה שגובים בישראל, זה לא קשור לזינג'ה, זה חלק מכללי העסק של כללי העסקים במדינת ישראל. עכשיו בואו נדבר על העמלות. יש בזינג'ה 5 סוגי עמלות, יש עמלת התחלה מהירה שמרוויחים אותה מיד בהתחלה ובמהירות, יש עמלת זכאות שהיא בעצם מיועדת לכאלה שזזים ממש מהר ורוצים להרוויח יותר כסף, אז יש פה הרבה מאוד כסף לאלה שזזים מהר. יש עמלת צוות שהיא בעצם הבסיס לכל הנושא של הכנסה פסיבית. יש עמלה לקוחות חוזרים, החברה רוצה שתייצרו לקוחות שיקנו שוב ושוב מהחברה, ולכן היא נותנת לכם עמלה על זה שאתם עושים את זה. ויש עמלת מנהיגות, כשאתם מגיעים לשיאים ולהצלחות בחברה, אתם בעצם נהנים מעמלות נוספות שהחברה מחלקת למנהיגים. אז בואו ניכנס הישר אל תוך עמלת התחלה. עמלת התחלה מהירה, או היא עמלה לצירוף או לקוח או מפיץ חדש, אומרת את הדבר הזה. תסתכלו, יש לנו פה שתי אופציות, מפיץ גולד ומפיץ דיימונד. אם צירפתם מישהו בגולד, שזה 500 נקודות, קיבלתם או 15% או 25%. גם אם צירפתם בדיימונד, קיבלתם או 15% או 25%. מסך הנקודות שהוא שילם. לדוגמה, אם צירפתם דיימונד, ששילם למעשה קנה ב-1000 נקודות, קיבלתם או 150 דולר או 250 דולר. מה יותר אתם מעדיפים? ברור ש-250. זו הסיבה למה שווה להיות באוטושיפ, בקנייה החודשית הגבוהה. מי שמצטרף ב-40 נקודות קנייה חודשית, מקבל רק 15% עמלה על כל צירוף שהוא קיבל, צירף, בעוד שמי שמצטרף ב-75 נקודות, מקבל 25% עמלה על כל אדם שהוא צירף. ולכן, הנה לנו למה להצטרף בדיימונד, למה לצרף דיימונדים, וגם למה לקנות קנייה חודשית של 75 נקודות ומעלה. בואו ניכנס לתוך העמלה הבאה. העמלה הבאה נקראת Get Qualified Bonus, או GQ בקיצור, שאומרת ככה, אם צירפתם באותו שבוע שני אנשים, אגב, לאלו מכם שמבינים, אני אגיד משפט, זה לא משנה באיזה רגל צירפתם אותם, או באיזה עומק צירפתם אותם, או איפה צירפתם אותם, אם אתם צירפתם בעצמכם שני אנשים באותו שבוע, קיבלתם על זה עמלה נוספת. אם צירפתם שני גולד, אז תקבלו על זה 200 דולר. נוספים. אם צירפתם שני דיימונד, תקבלו על זה 400 דולר נוספים. עכשיו שואלים אותי אנשים, תגיד יאיר, אם אני מצרף אחד גולד, אחד דיימונד, אז על זה תקבלו 200 דולר. כן, הנה עוד סיבה למה שווה להצטרף בגולד, ולמה שווה לצרף גולד. שימו לב, העמלה הזאת משולמת עד 5 זוגות בשבוע, כלומר עד 10 מצורפים בשבוע, עדיין 400 דולר כפול 5, זה עוד 2,000 דולר בשבוע, שנוחתים לכם מעבר למה שקיבלתם. אני אתן דוגמה, נניח שצירפתם שני גולדים השבוע, ועל הגולד הראשון קיבלתם 250 דולר פסטארט, התחלה מהירה, ועל השני גם 250 דולר התחלה מהירה, ותחבר את שניהם ביחד, קיבלת עוד 400 דולר, קיבלת 900 דולר רק משתי העמלות האלה, על זה שצירפת השבוע שני גולדים. אפשר לחזור על זה 5 פעמים נוספות. מדהים. בואו נדבר על העמלה השלישית, עמלת נפח קבוצתי, או מה שנקרא Team Volume Commission. העמלה הזאת משולמת 10% או עד 15% מהנקודות ברגל הקטנה. מה זה אומר? פה זה טיפה יותר מורכב, שימו לב, אני אסביר לאט. אם הצטרפתם בגולד, אתם תקבלו 15% ולא 10% במשך 3 חודשים הראשונים, ואם הצטרפתם בדיימונד, אתם תקבלו 15% במשך 6 חודשים הראשונים. למעשה החברה באה ואומרת, בתחילת דרככם, אנחנו מאוד רוצים את ההצלחה שלכם, אנחנו תומכים בכם, ולכן אנחנו נסייע לכם להרוויח יותר כסף בתקופת ההתחלה, אחר 3 חודשים או לאחר 6 חודשים, כשהעסק שלכם כבר יותר גדול ויציב, ואתם כבר מרוויחים עמלות נוספות, אז למעשה העמלה הזאת יורדת חזרה ל-10%, שגם אז זה הרבה מאוד כסף. מה זה מהרגל הקטנה? אני אתן דוגמה. הנה אני נכנס אל תוך הדוגמה. תסתכלו רגע על הריבוע הכחול הזה, הריבוע הכחול זה למעשה העסק שלכם. אגב, ככה זה גם נראה בבק אופיס, במשרד האחורי של זינג'ה, באתר שאתם מקבלים בזינג'ה. אי שם הופיע לו האפליין שלכם.
מאיפה הופיע האפלן שלכם? פשוט מישהו צרף אותו. מישהו סיפר לו על זיג'ה, הוא קיבל החלטה אמיצה, הוא נכנס פנימה, והוא התחיל לספר על זה לחברים. ואז הוא הגיע גם אליכם, הוא הגיע וסיפר לכם על זיג'ה, וגם אתם קיבלתם החלטה אמיצה והצטרפתם פנימה. ההחלטה שלכם היא לא רק אמיצה, היא גם חכמה. למה? כי הצטרפתם בדיימונד, כלומר באלף נקודות. מרגע זה שמעתם מצגות והדרכות, וישבתם בבית והקשבתם, ועשיתם את מה שצריך לעשות, ואתם מתחילים לספר על זה לאנשים דרך האינטרנט, אתם יכולים לפנות לשוק החם של החברים שלכם, ולהזמין אותם, ויותר מזה אתם יכולים לעבוד דרך האינטרנט על הסיסטם של זיג'ה, שתכף אני אסביר עליו, ובעצם אנשים פונים אליכם. ואז אתם מתחילים לצרף אותם. נניח לצורך הדוגמה, ברגל ימין צירפתם את משה, וברגל שמאל צירפתם את רותי. והנה יש לכם כרגע שני אנשים, אחד ברגל ימין והשני ברגל שמאל. אתם מספרים להם, משתפים אותם, גם האפליין שלכם עוזר לכם ומשתף אותם ומסייע להם, אומרים להם לצפות בסרטים, וידאו ובהדרכות כדי להקים את העסק שלהם. והנה אנחנו ממשיכים, האפליין שלכם מלא מוטיבציה והוא מצרף מתחת לכם בצד שמאל את מי? את אבי. אבי הצטרף בצד שמאל שלכם. תסתכלו איזה פלא. רותי קמה בבוקר, פתחה את הבק אופיס שלה ופתאום היא רואה בן אדם אחד מתחתיה. היא מתקשרת אליך ושואלת אותך, תגיד, מאיפה הגיע הבן אדם הזה? אתה צירפת אותו מתחתיי? אתה אומר לה, לא, בכלל לא אני, אני לא יודע מי צירף את זה. מסתבר שהאפליין שלכם, או אחד האפליינים שלכם מלמעלה, הניח אותו שם. למה? תכף תבינו למה הוא הניח אותו שם. משה לעומת זאת, מלא מוטיבציה, רץ מספר, ודור מצטרף למשה. דור מצטרף למשה, משה מצרף גם אדם ברגל השנייה. שימו לב, משה פתח, צירף שני אנשים, אחד בכל רגל, הוא פתח למעשה את שתי הרגליים, גם אתם עשיתם את אותו הדבר. זה מאוד חשוב, על מנת להיות זכאים לעמלות, בזיג'ה אתם צריכים שיהיה לכם לפחות אדם אחד בכל רגל. אי אפשר להניח את כל האנשים שלכם רק ברגל אחת. אתם צריכים להניח לפחות אחד ברגל אחת, ואת היתר אפשר להניח ברגל השנייה. ואז משה הנה הניח אחד דור ברגל אחת, ואת גל ברגל השנייה, ואז ממשיכים לעבוד. אתם לעומת זאת צירפתם, ראיתם שהאפליין שלכם מצרף משמאל, והאדם הבא שאתם מצרפים את ענת, אתם כבר מצרפים ברגל הימנית שלכם. שימו לב מה קרה לדור ולמשה, הם קמו בבוקר והם רואים שאתם צירפתם מישהו מתחתיהם. העסק שלהם מתחיל לעבוד עוד לפני שדור צירף בן אדם נוסף. האפליין שלכם עוד יותר מלא מרץ, רץ קדימה ומצרף את אתי, הוא מצרף את אתי מתחת לאבי, מי שמרוויח מזה זה גם רותי, גם אתם, וגם כמובן האפליין שלכם. הנה אתי הצטרפה מתחת לאבי, והוא כולם מלאי מוטיבציה ומלאי אנרגיה. אתם ממשיכים לעבוד ואתם מצרפים את שולה, שולה אתם מצרפים אותה מתחת לענת. ענת עוד לא עושה כלום וכבר יש לה בן אדם ברגל הימני. כן, גם דור אותו דבר, וגם משה שצירף כבר שני אנשים, פתאום יש לו שלושה אנשים מימין ובן אדם אחד משמאל. משה בשיא המרץ מצרף עוד שני אנשים, את נורית ואת חיים, הוא מצרף את שניהם ברגל השמאלית שלו, באופן כזה שגם היא ממשיכה לגדול. האפליין שלכם מלא מרץ גם הוא, ומצרף את שי בקצה הרגל השמאלית. כל הרשת בוערת בסין, כולם בהתרגשות גדולה ורוצים לצרף עוד אנשים, רק מה? הגיע סוף השבוע. כן, זיג'ה מחשבת את תחילת השבוע ואת סופו, מיום שישי בבוקר עד יום שישי בבוקר, לא שעון ישראל, אלא שעון סולט לייק סיטי, יוטה. תבדקו בשעון אצלכם, מה השעה בסולט לייק סיטי יוטה, זה כמו בלאס וגאס, קצת מזכיר בהקשר הזה, אותה שעה, ובדיוק ביום שישי מסתיים לו השבוע. לא לדאוג, בשנייה שיסתיים שבוע אחד, מתחיל שבוע חדש, וכל החגיגה יכולה להמשיך ולחזור על עצמה. בואו נסתכל על הדוגמה הזאת וננסה להבין מה הרווחתם מהשבוע, מהעמלת נפח קבוצתי. יש לנו רגל ימין, יש לנו רגל שמאל, ובואו נסתכל מה הרווחנו משני העמלות האלה. אם נסתכל על זה, נראה שברגל ימין תספרו בימין שלכם, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 מצורפים, וברגל השמאלית שלכם יש 1, 2, 3, 4 מצורפים. נניח לצורך הדוגמה, אמרנו שכולם הצטרפו באלף נקודות. אגב, תדעו לכם שזו דוגמה טובה, היא טובה פעמיים. פעם אחת כי באלף נקודות מרוויחים יותר. פעם שנייה, אתם הצטרפתם באלף נקודות, סביר להניח שהרשת שלכם מתחתיכם תצטרף באלף נקודות. למה? בעסק הזה, בזיג'ה, הכל משתכפל. גם הקצב של הצירופים משתכפל. אז בואו נראה מה קרה. יש לכם 4,000 נקודות ברגל אחת, 7,000 נקודות ברגל השנייה. מה יצא לכם מהדבר הזה?
אנחנו מקבלים, תזכרו, 15% מהרגל הקטנה. כלומר, מ-4,000 תקבלו $600. $600, העמלה הזאת מחושבת לתשלום פעם בשבוע, ושימו לב, השבוע הבא, זיג'ה עושה איתנו, נותנת לנו מתנה מדהימה, כי השבוע הבא מתחיל עם יתרת הנקודות שלא השתמשנו בהן. לדוגמה, אם ברגל אחת 7,000 ו-4,000, אז נשארו ברגל השנייה 3,000 נקודות, אנחנו מתחילים את השבוע הבא עם 3,000 נקודות ברגל ימין. מדהים. כן, אז זאת דוגמה אחת, הדבר הזה, העץ הזה, הוא גדל וגדל וגדל, ואנשים, אם תסתכלו על זה, אתם עובדים לא בשביל האפליין שלכם, אני לא עובד בשביל האפליין שלי, אני נהנה לעבוד איתה, אישה מקסימה, אבל אני לא עובד בשבילה, אני עובד בשבילי, ולכן אותו דבר גם אתם עובדים עבור עצמכם, ולכן העסק הזה גדל והופך להיות מהר מאוד להכנסה פסיבית, כלומר, עסק שעובד גם בלעדיכם. בואו נתקדם הלאה. דיברנו על עמלת התחלה מהירה, דיברנו על עמלת הזכאות, דיברנו על עמלת הצוות, יש עוד שתי עמלות, עמלה על לקוחות חוזרים ועמלה על מנהיגות. אני לא אכנס לשתי העמלות האלה, הסיבה היא הלקוחות כרגע בישראל, אנחנו לא יוצרים לקוחות, החברה עדיין לא ממוקמת בישראל, עדיין לא פתחה בישראל בצורה מסודרת, אנחנו עדיין בפרי-לנג', בטרום השקה, ולכן זה לא זמן ללקוחות, זה זמן להקמה של רשת זכיינים, מפיצים שרוצים להרוויח פה הרבה כסף. עמלות המנהיגות, לעומת זאת, אנחנו זכאים לקבל אותם, רק מה? מקבלים אותם בשלבים היותר מאוחרים של התהליך, כלומר שאתם גדלים והופכים להיות מנהיגים וכבר יש לכם רשת עובדת, תתחילו ליהנות מעמלות מנהיגות, שמגיעות לעשרות ואפילו מאות אלפי דולרים בחודש. אני לא אבזבז על זה זמן עכשיו, למה? מהרגע שתיכנסו פנימה, סביר להניח, סליחה, שתלמדו את תוכנית התגמול, ותלמדו גם איך עובדות עמלות המנהיגות. אז בואו נעבור. דיברנו על בריאות ואיכות חיים, דיברנו על עצמאות כלכלית, בואו נדבר רגע על התפתחות אישית. מה זה התפתחות אישית? התפתחות אישית זה להיות כל יום יותר טוב ממה שהיינו אתמול, או בכל חודש יותר טוב ממה שהיינו בחודש שעבר. אני יכול להגיד לכם, התעשייה הזאת השפיעה על ההתפתחות האישית שלי בכל קנה מידה. אני מאמן יותר טוב, ומרצה יותר טוב, ואדם יותר טוב, אני אבא יותר טוב, ואני אדם יותר שמח, רגוע, מאושר, בטוח, בוטח, מעיז, יוזם. התפתחות אישית פתח לי אפשרויות לטייל בעולם, למדתי לדבר ולחיות גם בעוד שפות, באנגלית, קצת ספרדי, הכרתי הרבה מאוד אנשים בעולם. התפתחות אישית זה לב העניין. אז בואו נדבר על מה, אתן לכם כמה דוגמאות למרחב ההתפתחות האישית בהקשר של זיג'ה. הדבר הראשון, שיטת העבודה של זיג'ה. היא שיטה מהפכנית שמשנה את התעשייה באופן מוחלט. תקשיבו טוב, אנחנו עובדים על גבי רשתות חברתיות. אני אגיד את זה עוד פעם. אם פעם בעבר בשיווק רשתי כדי להצליח, הייתי צריך להגיד לאנשים שלי, תעשו רשימה ותתקשרו ותתאמנו לקבל לא ותתאמנו לקבל כן ותבנו את עצמכם, את החוסן שלכם ותלמדו את המצגת, כל זה נעלם. בעסק הזה אתם לא צריכים להתקשר לאנשים, אנשים מתקשרים אליכם. אנחנו נלמד אתכם איך לעבוד על הרשתות החברתיות ולגרום לאנשים לפנות אליכם ולבקש מכם לצרף אותם. איך זה עובד? יש פלטפורמה, כלי טכני, מערכת, סיסטם, שפיתחו חבורה של חבר'ה מאוד מקצוענים בתעשייה, השקיעו בזה הרבה מאוד זמן והרבה מאוד כסף. יש שם בחור בשם גנדי, שמי מכם שצרפים לה יפגוש אותו, ובחור בשם מוזס, והחבר'ה האלה עם הרבה מאוד ידע וניסיון, בנו מערכת שבעצם מסייעת לכם לשאוב את אותם לייקים ותגובות ואינפורמציה, את אותם לידים מתוך הרשתות חברתיות, ולנהל את האינפורמציה הזאת במולטי שפות, כלומר, אנחנו יכולים לעבוד בכל העולם, בהרבה מאוד שפות, היא מפנה את האנשים לראות סרטים, וידאוים, התכנים, הדרכות, שהכל מבוסס על השפה שלהם, ובאופן כזה אנשים שרוצים להצטרף למערכת, בוחרים להצטרף למערכת, מצטרפים מתחתיכם, ואתם ממשיכים להרוויח כסף ככה לאורך שנים. תקשיבו, אני 14 שנה בתעשייה, אני מכיר את כל המערכות שיש, אני יודע בדיוק מה עושים בחברות אחרות וברשתות אחרות, מעולם לא פגשתי מערכת כזו, יציבה, גדולה, משוכללת, מולטי שפות, שיודעת לעבוד עם כל הרשתות החברתיות, ומתפתחת במהירות, מדהים, כלי מדהים, רב עוצמה, שמאפשר לכם לשבת בבית, להשקיע כן, שעתיים, שלוש שעות ביום, על הרשתות החברתיות, ולהרוויח מזה הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד שנים. אז זה צעד אחד בעולם ההתפתחות האישית, זה פותח אתכם, אל העולם החדש, של העידן החדש, של העידן הזה של הרשתות החברתיות, אל האינטרנט, אל העולם הגלובלי, אל עולם שיש בו למעלה מ-2 מיליארד צרכנים, 2 מיליארד בני אדם שמחוברים לרשת החברתית
דרך הסמארטפון או המחשב שלהם, כמות אינסופית של אנשים. דבר נוסף שיצרנו עבורכם זה סדנת אפקט הפרפר. סדנת אפקט הפרפר יצרתי לפני 14 שנה. ב-2004 יצרתי את הכלי הזה, הייתי כבר בתוך תעשיית השיווק הרשתי, הייתי עם ידע וניסיון באימון, וקיבלתי החלטה שאני יוצר איזשהו כלי שמאפשר לאנשים להעיז וליצור מציאות מעל מה שהם מכירים ורגילים. כן, הסתכלתי וראיתי אנשים שעובדים בעסק הזה ולא מצליחים, ראיתי אנשים אחרים שמאוד מצליחים, וכל זאת שאלתי את עצמי, מה עושה את ההבדל? וההבדל קשור לאו דווקא למה עושים, אלא מי הוא עושה. כלומר, לא לדוינג אלא לבינג, למצב ההוויה שלנו. כשאנחנו פועלים באומץ ובנחישות ובמחויבות ובעוצמה ובאהבה עצמית ובנכונות ללכת את כל הדרך, כמובן היכולת שלנו לייצר תוצאות עולה עשרות ומאות אחוזים. אז יצרתי סדנה, תהליך אימון, רב עוצמה שמסייע לבני אדם להוציא מהם את המנהיג שבהם, להוציא מהם את הגדולה שלהם ולייצר תוצאות מעל מה שהם מכירים ורגילים. הסדנה הזאת היום היא חלק מהמנגנון הזה שיצרנו בזיג'אי. איך אני יודע שהסדנה הזאת עובדת? א', היא עובדת מלא, עשיתי אותה בארץ עם אלפי אנשים, ארצות הברית, דרום אמריקה, אבל יותר מזה, אני אגיד לכם, תקשיבו טוב, כל המנהיגים שנולדו בתעשייה הזאת של השיווק הרשתי בשמונה או בעשר שנים האחרונות, מי שנולד עוד קודם, טרום זמני, זה סיפור אחד, אבל כל מי שנולד בעשור האחרון, זה אנשים שעברו את אפקט הפרפר יותר מפעם אחת, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, למדו, ישבו, רכשו את הכלים ובעצם למדו את הכלי העוצמתי הזה שמאפשר להם היום לייצר תוצאות יוצאות דופן בחיים שלהם. אז כן, הכלי הזה עומד כאן עבורכם. דבר נוסף שיצרנו עבורכם זה אקדמיה למנהיגות. בעצם אנחנו לוקחים את כל אלה שזזים ועובדים איתנו ברצינות ומלמדים אותם מנהיגות. מלמדים אותם איך להפוך להיות טופ לידרים בתוך התעשייה הזאת, כן, ולידר זה גם תוצאה, אבל זה קודם כל נקודת מוצא. אם אני נכנס למשהו מתוך אנרגיה של מנהיגות, מחויבות, אחריות, אם אני הולך על זה במלוא הנחישות והעוצמה, איך אני מדייק את האנרגיה שלי ואת התדר שלי באופן כזה שאני יודע בדיוק מה אני עושה ואיך אני עושה את זה, ואני רץ על זה בכל העוצמה ובכל הכוח. אז כן, גם הכלי הזה עומד לטובתכם כדי ליצור את המציאות שלכם בזיג'אי. אני רוצה לדבר איתכם, אחד המורים המדהימים שלי בעולם האימון, זה בחור בשם טוני רובינס, יש סיפורי שמעתם את השם, השתתפתי בסדנה, בכמה סדנות שלו בעבר, ואחת מהם השתתפתי בסדנה שנקראת Leadership Academy. Leadership Academy זה סדנה או תהליך הכשרה של מנהיגות, שבעצם מבוסס על משפט אחד, אומר טוני רובינס, את המשפט, We design our life by our decision, אנחנו מעצבים את חיינו באמצעות ההחלטות שלנו. אומר טוני רובינס, אדם מקבל בין 5-10 החלטות בחייו שמשנות את כל מציאות חייו. ואני מזמין אתכם לקבל החלטה מהסוג הזה. החלטה שאני מזמין אתכם לקבל היא החלטה לעשות את להיכנס פנימה ולעשות את זה ברצינות. להיכנס פנימה למה? כי להבקיע גול אם אפשר רק במגרש ולכן להיכנס למגרש. אבל החלטה השנייה היא עוד יותר עמוקה, לעשות את זה ברצינות. לא לתת לזה צ'אנס, לבדוק, לנסות, לראות, אלא להגיד, תקשיב, אני הולך להרים את זה, זה ההזדמנות של חיי, אני הולך להרים פה עסק גדול, מניב, להשפיע על החיים שלי ולהשפיע על חיים של אלפים רבים סביבי, אני הולך לקחת את הפלטפורמה המדהימה הזאת, זיג'אי, ולהפוך אותה לסיפור הצלחה בחיי. כן, אנחנו צריכים פלטפורמה. אנחנו צריכים, כי תקשיבו, כמאמן, הרבה פעמים בני אדם מגיעים לרמת אמונה ומחויבות ונחישות, אבל כשאין להם את הפלטפורמה, הם לא מסוגלים ליצור תוצאות. נניח שאתם לומדים נהיגה. כדי לנהוג, אתם בסוף צריכים רכב. אתם לומדים מנהיגות, אתם צריכים את הפלטפורמה למנהיגות. אתם לומדים הישגיות, הצלחה, מחויבות. אתם לומדים להגשים חלומות, אתם צריכים את הכלי שיאפשר לכם להגשים את עצמכם, להגשים את החלומות שלכם. אז אני מזמין אתכם להוציא את החלומות שלכם מהבוידם, לסלק את סימני השאלה, להעיז לקפוץ למים, לקבל החלטה אמיצה שאתם הולכים לשנות לעצמכם את החיים, לשים לכם לעצמכם יעדים גדולים לשנה הקרובה, להיכנס, אחרי שאתם להצטרף למערכת, להיכנס ללמוד את סרטוני ההדרכה, להיכנס לקרוא את כל החומרים שצריך, להצטרף למערכת העולמית, לסיסטם שלנו, זה קוראים לו פאוור טים, להצטרף לפאוור טים ובעצם לחוץ איתנו על הדבר הזה, להשקיע את השעתיים שלוש ביום שצריך, וכבר בחודש הראשון אתם תראו תוצאות. אתם יכולים להרוויח כסף, כבר בחודש הראשון בזיג'אי, אני חודש אחד כולה בזיג'אי, חודש אחד, כמעט ולא עבדתי, הייתי עסוק במלא דברים אחרים,
וכבר התחלתי להביח אחלה כסף כבר מההתחלה. אני מאחל לכם ומזמין אתכם לאותו הדבר. אז קבלו הכנסה, החלטה אמיצה, כנסו פנימה, ובואו יחד למען ההצלחה שלכם. אני מחויב 100% להצלחה שלכם, אני יאיר בר לב, בואו נעשה את זה יחד. ביי.